כן, תתחשב במצב השוק, אי אפשר לקשר. ברגע שאנחנו מצליחים להעביר שני הפעולים בכסף, הם יעשו מה שיעשו, ותוך שנתיים אנחנו סוחרים בגורים עם הכסף. בוא נעבה, מבריק. וואי, ניתן להם שק גויאבה מהחומר הזה של אליהו, ואליהו ירקות בפירות. נקרום להם לתק-תק, תק, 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 תק. אני בהכרח אותי המכה שלנו. בחיים אני צריך יותר לתחום ניצים בשביל אחרים. וואלה אחי, אני גם בפנסיה הולך לעשות ניצים. אין יותר כמה מרסות פירות. כך, דה. טבסקו אחי. מי שרוצה לעשות את זה, לא? בואו אני אעשה. שנתם פה? מה פתאום, אה? אנחנו במשמרת. חניכם במשמרת, ושניכם שועממים. אנחנו עושים לך מבצע אחד פלוס אחד חינם, בואו נשק לנו את הרגליים, אתם ממש לנו לעסק. ככה בא בערבות. תאלה, קחי, תתעמי את זה. קחי, יעיף לך את כל האמוציות השליליות. יאללה, מי משניכם שעובד פה שיעמוד בדלפק ויראה כמו בן אדם? זה לא זולה פה. זה לחוצה, היה חושי לי. עזוב אחי, חמודה, אל תדאג. אני עושה לה פילינג לצ'קות, עוד שבועיים אתה תראה שמתחת לטעם הראשוני של הצ'ילי מסתתר טעם קסום של מנגו. אתה חולה? לא, אני לא יודע מה יותר לעוקם. זה הקטע שלכם עם הסחית הזאת או הקטע שלכם עם המיצים? לעוקם? שלום קור, נכנס. ספרה טובה! מה זאת אתה שלא חולות? איפה אנחנו? אבא. ספרה טובה? מה קרה ידידי דווקא לשולחה לחכך? לא, הכל בסדר דווקא. מה, ציפור טובה גם לך? גם שאתה חומד לצון. אה? סיפר לך את זה, אה? סיפרת לך על הכבשה? לא משהו שקורה בטירונות נשאר בטירונות, לא? חדנה ממעשה המשובה. מה? מושבה? איזה מושבה בראש שלך? תכן בטעות בידיי. האם אינך דובר עברית? ברור שאני דובר עברית. מה, אני נראה לך בן דוד? ניקח במטותה, כמו נחדל ללכת סחור סחור ונחד לחוץ את השור בקרניו. השקה נפשי בנקטר תמרים, פרי תרים מהגדיד, לא משהו שעבד עליו הקלח מרוב זמן בשמש. אבל אני לא רוצה לדבר. דרה. אני חושב שאתה קצת היית יותר בשמש. מובטחני שמצבי הבריאותי נטול דופי. אנא הגש לי את הנקטר ואשלם לחטיבים ותקלים. בוא, דוד שלנו. בוא תשב, אני אביא לך כוס מים, בסדר? הייתכן ואפילו אינכם יודעים מילים בסיסיות ממבחן הפסיכומטרי? אדם, כאן לא מתעסקים עם פסיכומטרי, זה אלה פריירים שמבזבזים את הזמן. אני בשימל בדרך המהירה, עכשיו, מה זה? שריטה בלגינה, קישקיש קריה? קישקיש. אף אחד לא אמר. בור והמרצות שכמוכם. אני אינני אשמה אשר נשתבשה עליו דעתו, אני אבוא איתכם, אני אבוא איתך בדין. עזוב אותי שם אחר, לא... לא אותן. לא, אה? זרוק לזה תפוז. כך אדון נחמד. אוקיי. אחי פרחי ומהיר, תפצת את הלילה. אני אמיץ לכם שיעור, זה לומד לכם להוציא דיבתי. אתם תלמדו עברית דבוריה עליכם וחדכם. מה, שימן? אני חושב שהסוד זה פשוט עוד פעם. לא צריך להמשיך עוד. לא. אתם רוצים...